היי כולם, אנחנו הולכים לתרגל מדיטציה היום, אז בואו ניקח ככה כמה נשימות עמוקות וניתן לעצמנו הרגשה נעימה וטובה. אז בואו ניקח נשימה עמוקה, נשחרר דרך האף או הפה, נשימה עמוקה, להתחבר למעלה ולשחרר את כל האנרגיה המיותרת דרך הפה. אפשר לשים יד על הלב, יד על הבטן, לנפח את הבטן בעדינות בנשימה, ולשחרר כל אנרגיה דחוסה דרך הפה. מי שמרגיש בנוח יכול לעצום עיניים, לאט לאט, לשחרר מעט את השרירים, שרירי הפנים, שרירי הלסת, הכתפיים, ולאפשר רגיעה. המדיטציה תהיה קצרה וממוקדת, אז בואו ניקח נשימה עמוקה דרך האף, נשחרר, ולאט לאט נדמיין אור בצבע לבן מגיע לקודקוד הראש מלמעלה גבוה ועוטף את כל קווי המתאר של הגוף. נשימה ולשחרר. שימו שתי ידיים על הלב ותתחברו לאיזושהי כוונה חיובית ליום הזה. תנו לעצמכם רגע של בהירות. תרפו עוד קצת. נשימה עמוקה. ולשחרר. ידיים בנמסטה, שיהיה לכם יום מדהים.